עוד אח אחד ירד אל הקבר, ומאמא בוכה היא בצעקות שבר. עוד אח אחד ירד אל הקבר, את זה הכותב בשומעים מכל אלה. בן אדם למה זה לבך כמו קרח? האם נהנה אתה להיות לרוצח? אוזניים מה שומעות איומים מפיך, תדבר כך אני אחיך. כל צד טוען שרק אצלו האמת, כל יום שעובר אותך אף מפשע מת. רגע אנשים לא אכפת לך כלל, לראות בבני אדם איך אתה מסוגל. אמא כואבת ועוד ילד יתום, המדרכה שהוא בצבע אדום. אך חשובים הם בעלי ערך, רצח והרג זו איננה הדרך. ירד אל הקבר, ומאמא בוכה היא בצעקות שבר. עוד אח אחד ירד אל הקבר, את זה הכותב בשומעים מכל עבר. ילד מה קורה איתך, איך השתגעת? לאיזה מצב אחי תראה הגעת? לא מעניין אותך, הכל כבר מותר. בעיניים שלך מבט אפל וקר, תחשוב על העתיד ואתה לא במחר. ולשנות אף פעם לא מאוחר. כל ישראל די לכל האלימות, לא רוצה לראות עוד בן אדם שיעמוד. מגלה רחמים, מגלה רחמנות, ובמקום להתנחם מגלה חמימות. כל דם שנשפך משאיר קצת ריקנות, ובעד ארצנו טוב לא לעלו למות. עוד אח אחד ירד אל הקבר, ומאמא בוכה היא בצעקות שבר. עוד אח אחד ירד אל הקבר, וצעקות אבא שומעים מכל עבר. אולי הגיע עת לשאול שאלות, כמה זמן נוכל כך להמשיך ולחיות? והאם המלחמה שבגבולות מנותקת מהאלימות שאת חיינו משתק? נראה שהמתח פה אף פעם לא נגמר, כי שיהיה הגדול היה זה שאמר שכולנו שווים בסופו של דבר. אז מדוע זה את זה נשיב אל הפעם? אח אחד ירד אל הקבר, ומאמא בוכה היא בצעקות שבר. עוד אח אחד ירד אל הקבר, וצעקות אבא שומעים מכל עבר.